ברוך בואך לעזה. תודה המפקד, תמיד השתוקקתי לשרת בעזה. דע לך שזו התגשמות של חלום ילדות שלי, המפקד. יפה. לפני שתצא לשטח, עליי לתת לך הדרכה קצרה כיצד יש לנהוג במקרה ותתקל עם אחד המקומיים. כן המפקד. אוקיי, אתה הולך ברחוב ופתאום 100 מטר לפניך יוצא מחבל עם סכין ביד, מה אתה עושה? יורה בו. יורה בו? סתם ככה בלי סיבה? הוא התקרב אליי עם סכין. מה אם הוא הולך לעשות סלט? באמצע הרחוב. חייל, אנחנו לא ברברים, קודם עליך לוודא שלמחבל יש כוונות עוינות. איך אני מוודא? אתה מחכה, אם אתה רואה שהוא לא בא לשחוט אותך, אלא את אחד התושבים, אתה לא מתערב. יש לנו מדיניות לא להתערב בחיי היום-יום השלבים של העזתיים. הבנתי. בסדר, הוא ממשיך לרוץ קדימה, והוא מביט בך בעיניים רושפות, מה אתה עושה? יורה בו. יורה בו, בשביל זה יש לך רובה? בשביל לצאת לרחוב ולירות באנשים? לא, אני חשבתי... לא יורה בו ולא כלום, אתה לוקח את זה כן. ומודד את המרחק ממך עד אליו. בשביל מה המפקד? כי מעל מרחק מסוים זאת לא סכנת חיים, אסור לך לירות. אבל איך אני יכול למדוד המפקד אם הוא רץ אליי וכל הזמן הוא מתקרב אליי? אתה מבקש ממנו לעצור, אבל תבקש יפה, הם מאוד מאוד רגישים. בסדר. ובכן מדדת, והמרחק הוא מתחת למינימום. הוא ממשיך לרוץ לכיוון שלך וצועק אללהו אכבר, אללהו אכבר, מה אתה עושה? יורה בו. תגיד, יש לך סעיף פסיכיאטרי או משהו? לא. גם בבית אתה יורה בכל מי שצועק אללהו אכבר עם סכין ביד? לא. לא יורה בו, לוקח את הרובה, מכוון כלפי מעלה, ואתה אומר, מחבל יקר, עצור, או שאני נאלץ לירות. הבנתי. מה הבנת? ואם הוא לא עוצר, אם הוא ממשיך להתקדם לכיוון שלך? מה? אז אני יורה בו. יורה בו, אתה יורה באוויר. באוויר? באוויר. אבל זה לא עוזר, הוא ממשיך להתקדם לכיוון שלך, הוא תופס אותך, הוא מניף את הסכין, מה אתה עושה? אני מזהיר אותו. לא! אני מבקש ממנו מאוד מאוד יפה שיעזוב אותי. לא! אני שר לו שיר של כולתום. לא! מה אני עושה, נו? יורה בו, אידיוט! בשביל מה יש לך רובה? שקט!